ויש משפט בספר בראשית שאומר, ועץ החיים עומד בתוך הגן. שלי זה אומר שבעצם תבנית פרח החיים היא גן העדן. היא בעצם המרחב האינסופי הזה של בריאה אינסופית. והתבנית שקיבלה את השם של התבנית פרח החיים, בגלל שההתממשקויות והמרחבים המשותפים של המעגלים יוצרים אינסוף פרחים בעלי שישה עלי כותרת. ולכן זה כנראה קיבל את השם תבנית פרח החיים. וזה גן עדן, גן עד.